ויילי, מאת סיגל מגן. איזו אישה את, איזו אישה, לא מבשלת, לא מנקה, ולא מחפשת שום הצדקה. ויילי, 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 וואי, איזו אישה יש בחיי. איזו אימא את, כל כך מוזרה, במקום לעבוד, כותבת שירה. לא שולחת אותי לבית ספר כשאני מבקש הפוגה. במקום ללמוד, אפינו עוגה. וואי לי, וואי לי, וואי לי, וואי, איזו אימא יש בחיי. איזו סבתא את, סבתא משונה, לא מאירה כשאני ישנה, נותנת לי לישון עד הצהריים, ולהיות ערה בליל. וואי לי, וואי לי, וואי לי, וואי, יאמר כל מי שיסתכל. ובכל זאת, יצאתי לא כל כך רע. הרשיתי לעצמי לצאת מהמגירה, ולהיות אחרת ושונה, ולחשוב שהחיים הם מתנה. וואי לי, וואי לי, וואי לי, וואי, נעים לחיות את חיי.